התודעה לפעמים מתבלבלת כשיש תחושה פיזית. היא אומרת, עכשיו אני אנסה לעבוד עם זה. השאלה היא בשביל מה? בשביל מה? היא מנסה להוכיח לעצמה איזה משהו. אין מה להתעסק עם זה. אם אין ברירה והכאב זה מה שזה, אז בעצם פוגשים את זה. זה לא מונע מלקחת פעולות. ואז אין, התודעה לא מתעסקת עם זה, כי כשהיא מתעסקת עם זה, הרבה מהזמן היא מזוהה כאני, זאת שעושה, מנסה, מצליחה, לא מצליחה. ואז היא בעצם מתחזקת את עצמה כאני ישות נפרדת. זה לא אומר שמים מלימון יעבירו את הכאב ראש. רק למה לא, אם יש מים ואם יש לימון? זה, אני נותן דוגמה רק כי לתודעה לא מבינה דברים פשוטים מאוד. הרי הסבל הוא לא בגלל הכאב ראש. היא תגובתיות לכאב ראש. זה לא אומר שאני לא יכול לטפל בכאב ראש, כי אני מבין שאני לא סובל בגלל זה. אז אני מטפל, זה כמו, אני לא סובל בגלל שהאוטו התקלקל. אני רק מטפל באוטו. שאיפה. אם אני חושב שאני סובל בגלל... אני לא אומר את זה כתגובתיות, אני ממש... מה? לא מנטלי. לא מנטלי, בכלל. ואם הייתי נותן לך כדור והיית נרדמת, אז גם היית חווה את הכאב? אם היית נרדמת פה, לרגע, שינה עמוקה, או אפילו מתחילה לחלום, הכאב ראש היה נעלם. זה פשוט לא רואים את זה, כי זה דבוק. יש גם כאבים שלפעמים עולים מהשינה. אני חוויתי את זה. ש... כן. כאב ועירותי מהשינה, אחי. מה זה אומר? זה כן. זה אומר ש... עצומת לב. יצא פשוט, זה. בשינה? אני אומרת שכשאני ישנתי, הכאב יעירותי. נכון, התודעה פשוט, חלק ממנה, עבר עצומת לב יצא. אבל זה יכול לקרות מתוך שינה? ככה מתעוררים גם. אוקיי. תודעה פשוט יוצאת. ככה מתעוררים מחלום, ככה מתעוררים גם משינה עמוקה. וגם אין הוכחה לתודעה שהכאב העיר אותה. כי מה קדם למה? המחשבה שתפסה את הכאב או הכאב? או רק אחרי שהתודעה התעוררה ותפסה את הכאב, היא מספרת לעצמה את הסיפור שהכאב הוא זה שהעיר אותה. אם תבחנו... של הדעת, כאילו אין הוכחה, אי אפשר להוכיח את זה. אי אפשר לדעת. זה לא את תיארת את עצמך. תודה פשוט התעוררה. את לא יכולה להעיר את עצמך. או שהיא מתעוררת, או שהיא לא. כי אם היית יכולה להעיר את עצמך, היית מעירה את עצמך כל פעם שהחלום הוא לא טוב. או כל פעם שאת לא אוהבת את החלום, ואת לא מצליחה להעיר את עצמך במצב עירות מהחלום. אחרי שהתעוררת או לפני? לפני, אני רציתי להתעורר. בחלום אני רציתי להתעורר ואני התעוררתי.
אולי זה היה חלק מהחלום. חיים קשים כשמזדהים עם המחשבות והם נראות אמיתיים. אפשר לשאול שאלה? אני צפיתי היום והקשבתי לסשן שהיה ב-20 למאי. אני אומרת שצפיתי והקשבתי לדברים שנאמרו באיזשהו פרק, והיה שם, אמרת שבעצם אנחנו עושים פרוג'קשן או בעצם מדמיינים את המציאות, ורציתי לשאול מה הכוונה. זה נשמע לי מאוד, זה מאוד מהדהד אליי, אבל לא מבינה איך זה עובד בדיוק מבחינה טכנית. כשהמחשבה אני מופיעה, היא מקרינה את כל היקום. זה לא אני אישי. אחרי שהיא מקרינה את כל היקום, היא ישר מזוהה עם גוף פיזי, ואז היא אומרת, אני גוף בתוך העולם. מנקודת המבט של אני גוף בתוך העולם, אני לא רואה שאני מקרין את העולם. אז מהנקודת מבט הזאת, אני גוף בתוך העולם, אני עכשיו תופס את העולם. ואז אני קורא לזה, אני תופס את המציאות, ואו שאני חולם, ולרגעים קלים התודעה תופסת את מה שקורה, בגלל שהיא נעה מהר בין החושים. אז לכאורה היא לא מאבדת בעצם מגע עם המציאות, רק היא זה כמו נוגעת ובורחת, נוגעת וחולמת, נוגעת וחולמת. אז לרגע אפשר לתפוס שיושבים פה, ורגע אחר בכלל חולמים על משהו אחר. ורגע חוזרים, תופסים פה, ורגע חולמים. כן? אותו דבר היא עושה עם התחושות הפיזיות. היא מקטלגת כואב, ואז היא בתגובה לזה. ואז היא אומרת, אני לא בתגובה. שזאת תגובתיות בפני עצמה. ככה היא עושה, ככה היא מתעתה. אז בעצם, עכשיו, מישהו יכול להגיד, רגע, אני מקרין את כל היקום? זה סתם תיאוריה. לא יכול להיות שאני מקרין את כל זה. רק כל אחד חווה כשאני נעלם, כל היקום שהוא תופס, נעלם גם. וכשאני מופיע, כל היקום הזה מתחיל. אז בעצם כל מה שקיים במציאות של החיים שלי, כתוצאה מהמציאות אצלי בתודעה? זה מעניין, מה זה החיים שלי? כשאני אומר המציאות שלי, זה לא תמונות מנטליות אצלי. אבל אני מתייחסת לצד אחד נוסף. איזה? גם בגשמי. למשל, סוג עבודה, התנהלות עם אנשים, הכל. זאת אומרת, כל התצורת חיים. היא נובעת מזה, זה בעצם אני זאת שיוצאת את זה ללא שליטה. אנחנו מתועתעים, אנחנו חושבים שיש משהו גשמי חוץ מתמונות מנטליות. אז
זה לרגע מאוד מתעתע, קשה לתפוס את זה. האם יש משהו גשמי חוץ מתמונות מנטליות? יש לבחון את זה. אז נניח אני חווה איזה משהו, נניח אני מחזיק את הילד שלי, ופתאום אני טרוד במחשבות אחרות. לא שכחתי, לא איבדתי אותו באותו רגע. אני אפילו לא מרגיש מה קורה, אני לא שם לב, כי תשומת לב במקום אחר. אז רגע, איפה הגשמי? רק אז התשומת לב חוזרת עם הקרינה ישר, ואני אומר, הנה זה פה, זה לא הלך. זה נמצא, זה ההוכחה שיש לי. עם עוד תמונות, עם עוד רעיונות, אני בעצם מוכיח את זה. כי מה ש... אם אני מאמין שהגשמי קיים בפני עצמו, זה אומר, אני... מה שקורה בגשמי בחיי, אני יצרתי את זה. איכשהו. זה אומר גם שזה אמיתי. צריך לראות. האם הגשמי מתקיים בפני עצמו? האם הגשמי זה לא תמונה מנטלית בתוכי? ותאתגרו את זה. גם אני קורא החיים שלי, ואני הולך לשני מקומות להוכיח שהחיים הם שלי. אחד לזיכרון, שכבר איננו, בעצם לא קורה כלום נשאר. והדבר השני, שאני מדמיין שיש עתיד, שיש לי עוד חיים בעתיד, שגם הוא לא קיים. ובעצם אני קורא לחיים שלי משהו שהוא דמיוני. ואני מפספס את החיים באותו רגע, והם לא שלי, הם פשוט קורים. נמצאים. זה מה שיש. ובלי סיפור, אני לא יודע מה זה. אף אחד לא יודע מה זה. אז זה רק נואנס להסתכל. רק כל פעם כשאני, אם אני יוצא החוצה, דרך החושים, ואני אומר, איך יצרתי את כל המכוניות האלה, ואת כל הבניינים האלה, ואת כל החיים, ואת כל ה... איך זה יכול להיות? וכל ה... תראו כמה... ואת הטבע הזה, ואת... איך יצרתי את כל זה? איך זה יכול להיות? אני בתוך זה. זה מאיזה נקודה? מבט? אני גוף. ברגע שאני תופס את זה, ואני רואה את זה, ואני לא מתצפת באופן ישיר במחשבות או חש את עצמי, אז אני אומר, זה לא יכול להיות. אני בתוך זה. אני לא יצרתי את זה. ואז אני נרדם, וכל מה שתפסתי כזה נעלם. ואחרי זה אני מופיע, וזה מתחיל מההתחלה, אותו דבר. רק מה שגרם לי לתפוס את זה מחדש אותו דבר, זה ההתניות בתוכי. העניין הוא שהאני הזה הוא לא אישי. זה הכי... מנקודת מבט אני גוף, אני לא יכול להבין את זה לעולם. זה אני אחד שמקרין את הכל. ואז, בגלל שהוא הוריד את עצמו לגוף פיזי, הוא התחבא בתוך גוף פיזי,
בעצם הוא אומר, בתור גוף פיזי יש אין ספור אני. אני ועוד אני ועוד אני, ואני חדש ועוד אני, ואין ספור חפצים שהם אני. רק הם כבר לא אני, הם זה וזה וזה וזה. אז הרמז היחידי בפשטות להבין את זה, זה מה החוויה של כל אחד. אני לא יכול להבין מנקודת מבט אני גוף פיזי שאני יצרתי את הכל, את כל היקום. רק אני יכול לראות שאין אני, אין הכל. בשינה עמוקה, כשאין מחשבה, וכשאני לקוד בחלום של עצמי. גם אז אני שוכח מכל מה שאני קורא הכל. כי זה עולם באותו רגע. אז מה שנראה לי עולם חיצוני בעצם הוא עולם פנימי. שפעם אחת אני תופס את כל ההקרנה, ופעם אני תופס רק את החלקיק שלו, את הסיפור שהוא שלי. וזה עוד פעם התודעה רק נע מהר מאוד משניהם, בדיוק כמו שהיא נעה בין החושים, או בין שהיא נעה בין מה שהיא תופסת, לבין מה שהיא מדמיינת. כי כל אחד יכול לראות שהרבה פעמים פה היום הוא כבר עזב את החדר הזה. ומצד שני הוא חזר לחדר הזה. אז הוא גם הוא נעלם, ברח ממנו וגם תפס אותו. רק כל זה מנקודת מבט אני גוף פיזי. אם אני אתייחס למחשבות כחלום, אני אוכל להתייחס לעולם כממשי? אם אני חושבת על המחשבות חלום, אז אני העולם הממשי, זה עיקר העולם חלום. אם אני מתייחס לעולם כממשי, זה אומר יש איזה מחשבה או מחשבות שאני מאמין שהן אמיתיות. איפה שאני רואה שהמחשבות הן נראות לי אמיתיות, בעצם התודעה מתעוררת מהאשליה. אם אני רואה שהמחשבה היא לא אמיתית, זה אומר לפני רגע האמנתי שהיא אמיתית. זה אומר באותו רגע התעוררתי ממנה, מהחלום. יש פרדוקס, מצד אחד נראה שהעבודה היא מאוד קשה, מצד שני אין מאמץ בכלל להתעורר מחר. זה לא מאמץ. ואיפה כאן הקול הפנימי? איזה קול פנימי? מחשבות? מדברות? אינטואיציה. למשל, שיש איזה וכאן ועכשיו כשיש איזשהו מצב שצריך לבחור רגע לכאן או לכאן, ומשהו פנימי אומר לכאן, זה דמיון או שזה להקשיב לזה? זה חושב את עצמו. אינטואיציה זה רק סיפור שהתודעה מספרת לעצמו. זה לא תחושה? כן, זה מחשבה. אם תסתכלו רגע באמת מה אתם מתארים אינטואיציה,
זה רק מחשבה שהופיעה. אז אני קורא זה אינטואיטיבית, זה הופיע לי. בסדר, אז אם אתה, אם יש ספונטניות, אז זה זה. כי לצד זה הופיע עוד מחשבה שהיא כיוון אחר. זה לראות מה, איזה מחשבה זה יחליט. כי אני לא יודע. נכון? מישהו כן יודע? זה מחליט את עצמו. זה חושב את עצמו, וזה מחליט את עצמו. בכל מקרה, אתה אומר שזה לא אמיתי. זה מחשבה לא אמיתית. מה זה משנה מה אני אומר? מה הפורה? אני למדתי בחיים שלקח לי הרבה זמן לזהות קול פנימי, וזה עדיין... אני קוראת לזה קול פנימי. איך הוא נשמע? איך הוא נשמע? הוא מין... דחיפה כזאת לכיוון, אבל לא מתוך, לא בהכרח מתוך האגו, זה עדיין, אני כל הזמן צריך לגלות את זה. אוקיי. ולמדתי שאם אני מזהה את זה, זה רגעים נדירים, ואני הולכת עם זה, אז זה קורה משהו טוב. זאת אומרת, בוא נאמר, זה מושך אותי לאן שהייתי צריכה להגיע. ואם לא שמעת לזה, וזה משך אותך למקום אחר, זה לא טוב. לא, קראו לי שרשורים לא טובים עם זה. זה לא אסון, אבל... זה אומר לא היית צריכה את זה. כן. זה אומר שיש טעויות במציאות. טעויות במציאות? זה אומר שאני לא בחרתי טוב. זה אומר שאפשר לעשות בחירות לא נכונות. כן. אוקיי. אז זה אומר יש טעות במציאות. אני הייתי אמור לבחור משהו אחר ממה שבחרתי. זה אומר אני יודע מה הכי טוב בשבילי. זה לא טעויות. אז מה זה? זה לא טעויות. אז מה זה? זה ניתוב לא מדויק. יש דבר כזה? זה הכלים שעד היום הייתי מתנהלת. איך זה יכול להיות שיש משהו לא מדויק? יש לי כל מיני חברים וזה. אני מה זה מדויק ההחלטות ואיך שאני בוחר. וכשאני בוחר בדיוק הפוך זה לא מדויק. הם סתם מספרים לעצמם סיפור. לשכנע את עצמם. לא? זה לא שכנע עצמי? אני מחליטה הרבה פעמים, בדיוק עושה הפוך. זה גם, גם זה, כי אין קשר. כן, אבל כאילו מחליטה מאוד, ובכלל אני מוצאת את זה בכיוון אחר. זה מה שקורה. אין החלטה. אני מאוד רוצה לשלוט בחלום, זה העניין. נכון, זה נובע מתוך רצון לשלוט במציאות שהיא חלום. בחלום. זאת אומרת, את רוצה לשלוט במציאות, את לא מצליחה. המציאות לא עושה טעויות. החלום גם זה... החלום הוא לא אמיתי. זה לשלוט בחלום. את לא אמרת, אני אשלוט במציאות. אני בבחירה שעולה בתוכי. מה אני מדמיינת, נכון. זה אומר מה שמוביל את התודעה באותו רגע, זה אוהב לא אוהב. זה נכון, אוהבת. אם מה שקורה כמו שאני רוצה, אני אוהבת. אם זה מתגלגל לכיוון שאני פחות רוצה, אז אני לא אוהבת. אז לפעמים זה יש בעיה. מה זה מתגלגל? מה יש דבר כזה מתגלגל? לא, רק מדמיין. זה הכוון. כמו שאני דמיינתי. אז מישהו יגיד יש אינטואיציה. לא, זה כנראה שחשבתי שאולי אינטואיציה זה כן משהו אמיתי. אבל בעצם זה לא. יש רק דבר אחד אמיתי. אז
חושבת הוא שקט, הוא לא משתנה, אין לו שום מערכת יחסים, והוא בטח לא אינטואיטיבי. גם זה, אם אני נותן חשיבות לאינטואיציה, עכשיו אני אתחיל, רגע, פעלתי אינטואיטיבית או לא אינטואיטיבית? ואז כשפעמים שאני לא אפעל אינטואיטיבית, אני מה זה אשפוט את עצמי? רגשות אשם, מלכה עצמית, על זה שאינטואיטיבית הייתי אמור לפעול אחרת. יש טעויות במציאות. במקום לראות שלא, לא הייתי אמור לפעול שום בשום פעולה אחרת. זה מאוד מדויק. אז אינטואיציה נופל תחת חלום. אז התודעה באה ואומרת, אז איך אני אתנהל בעולם? אתם לא צריכים לדעת. הכל מתנהל כמו שהוא מתנהל. לא צריך לדעת איך להתנהל. זה כמו שתינוק נולד, איך אני אתנהל בעולם? מה אני אעשה? איך אני אתנהל? בגלל זה הוא בוחר שהוא יוצא. בוחר, הוא מקבל משהו. אז הוא לא דואג, הוא אומר, יש לי את השיטה. אני אבכה, אקבל את מה שאני רוצה. אולי. אני בוחר כי אני לא מקבל את מה שאני רוצה. הכל קורה לבד, מחשבות מופיעות ונעלמות. ומי שאתם לא זז. אז לראות שמחשבות שבעצם העולם הוא תבונות מנטליות שמופיעות, לבחון אם הן אמיתיות, ולחוש את עצמכם את מה שאמיתי. ואז אותו, אז יש כאלה נאורים שאומרים שאותו כוח מסתורי, שהוא הממשי, הוא דואג להכל. או קייטי קוראת לזה, המציאות. זה האלוהים. אל תתעסקו בעסק של אלוהים, הוא כבר, הוא לא צריך את העזרה שלכם. הכל קורה. בדיוק איך שזה קורה. אז אפשר להיות נינוח. אפשר להפסיק לפחד. ואם פחד עולה, תבונן בפחד ולראות אם הוא אמיתי. או זה רק משהו דמיוני. ולחזור ולראות שהמציאות כרגע חסרת פחד. אין שום כלום מפחיד במציאות. זה רק משהו שעדיין לא קורה. והפחד לא פוגש את המציאות גם ככה. גם ככל שהתודעה תתייחס למחשבות כחלום, היא גם לפחד תתייחס לזה כחלום. כי הפחד הוא חלום. הרי איך שיש איזה משהו והתודעה מתחילה לפחד, אם תשימו לב היא התחילה לחלום. כי הפחד הוא עתידי, הוא לא זה משהו שיקרה, אולי, שהוא חלום. חלום. וגם לו לעולם אין לי הוכחה ואני לא יכול לדעת שזה יקרה. אבל הוא בנוי הרבה פעמים על תמונה מנטלית. מהעבר. מהעבר. אם אני תופש התמונה ריקה, אז אני יכול להתגבר. אז אני בעצם מבין שזה חלום. גם העבר הוא חלום. מה זה אומר? תזכרו בעצמכם בכל גיל שהוא עכשיו. אתם לא חולמים את זה? לא? יש חלומות מתוקים. אני לא חולם. כי מה שמתוק, זיכרון של מתוק מהעבר, בעצם גורם לי פחד לחוות מר בעתיד. כן, נקודת ייחוס הזאת מפחידה אותי. מה? כי אני נצמד למתוק, מפחד שלא יהיה מתוק. שיהיה מר.
אין חלום, הוא יכול להיות מתוק כשאני רואה שהוא לא אמיתי, אז הוא גם לא מתוק, הוא איבד כבר את המתיקות שלו. אז קייטי יכולה להגיד heaven a good dream, רק היא לא מאמין, אין לחלום good, אין לחלום bad, אין, אתם יודעים למה? כי הוא לא אמיתי, אין לו את הטוב ורע, אין לו את ה... אז אדם שרואה את זה יכול להגיד, כן זה חלום רע, הוא רואה זה לא אמיתי, כן זה חלום טוב, הוא רואה זה לא אמיתי, כי זה לא טוב ולא רע, הוא פשוט לא אמיתי. זאת הבדלה. ומי שבתודעה אצלו מתחיל להסתכל על כל מחשבה כחלום, הוא מתחיל לחוות חופש. טוב, נעצור לעכשיו.